שלום חברים, עכשיו סיימנו את המיטאפ, מאוד התרגשתי לראות את כולכם שם, מאוד נהניתי מהתכנים, היה לנו חבר'ה מצוינים, ואני מקווה מאוד שהצלחנו להעביר את המסר, שלמעשה אנחנו ניסינו להעביר את הרוח החיה של הפורום הנהדר שלנו לשטח, שיתופים מהחבר'ה עצמם, אנשים שבאו וטרחו בשעת ערב מאוחרת, ושיתפו מהניסיון שלהם ובאו לעזור לשאר החבר'ה. אז אני ממש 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 רוצה להודות לכל אחד ואחת ממכם. דבר ראשון, הרצאה נהדרת של ניר ביטון מקוברסי על העברות כספים, למדתי הרבה מאוד. בדרך כלל אנחנו חושבים, מעבירים כסף, לוקחים, מעבירים מפה לשם, וזהו, פה נגמר הסיפור. ראינו איזה כלים יש לחבר'ה האלה שעוזר לאנשים כמונו, יזמים, שאנחנו עוסקים בעסקאות גדולות של מולטי פמילי לדוגמה וכולי, והעברות לפי מקטעים לכל משקיע. אז ממש נהניתי מההרצאה. אחרי זה שני היזמים שלנו שתרחו והכינו מצגת ועלו, הציגו את עצמם והציגו לנו תוכן, ואחר כך גם עשו סשן עם גמד מהקבוצה, מישהו שלא השקיע, ענו על שאלות. אז כמובן אור קיצ'ין מביסמארט ואפי דניאלי, דניאלי אינבסטמנט LLC, כל הכבוד לכם שנרתמתם למשימה ובאתם לכנס והצגתם וערכתם מצגת. אנחנו ממש שמחים שאתם משתפים איתנו פעולה, משתפים פעולה עם החבר'ה בפורום. לסיגי איבגי שעלתה עם שאלות מאוד מאוד טובות, רואים שהיא באה והתכוננה והכינה שאלות בבית, והיא לא באה סתם ככה. אז אנחנו ממש שאלות מעניינות, ואנחנו נשמח שכל אחד מהחבר'ה שהשתתפו ועלו, יעלו את השאלות לפורום, אחר כך היזמים, בטוח אור את התשובות שהיא נתנה, אז היא תוכל לענות את זה, לענות עליהם שוב בפורום, שאלות מאוד טובות של סיגי. אחר כך היו לנו מספר ענקים שעלו וסיפרו על התהליך שלהם, עשו את זה בצורה נהדרת, ממש נהניתי מהתוכן, אני לומד מכל אחד ואחד מכם, זה חלק, משם זה התחיל, זה התחיל מלבוא וללמוד, וזה התפתח לפי דרישות הקהילה. כל אחד מביא את היכולות שלו, יש לי את היכולות הטכנולוגיות גם כן, מעבר לנדלן, אז עשיתי גם... המצגת שלי הייתה לגבי השכלולים שנעשו בפורום בחודש האחרון, זירת הנכסים והמדריך של החברות והיזמים. אנחנו נציג את המצגת הזאת בקרוב בפורום, שתראו את כל החידושים הטכנולוגיים שבאים לעזור לכם. אין את זה בשום פורום אחר, זה דברים שהם מאוד ייחודיים לנו, שמאפשרים לכם להגיע לכולם. אז אני רוצה להודות לענקים, ענת סגל וגילת ברימר וירון גולדנברג, תודה רבה שהשתתפתם. וזהו, וחבר'ה שרוצים להשתתף במיטאפ הבא, מוזמנים לפנות אלינו, יהיה לנו מקום לשתי יזמים, כמו שהיו, מספר גמדים, מספר ענקים, בטח נביא גם כן הרצאת אורח, אתם מוזמנים לפנות אלינו. עכשיו שוס קטן, סוד, המיטאפ הבא יהיה בניו יורק, כל החבר'ה שנמצאים בחודש מרץ בניו יורק, מוזמנים לבוא ולהיפגש איתי פה, זה בא מדרישה של כמה חבר'ה שגרים פה, אז אנחנו ניפגש, בטח נעשה את זה באיזשהו בר או מסעדה, יהיה נחמד מאוד, זה לא יהיה בסטנדרטים של המיטאפ בישראל, אולמות וכו', כי אין פה כל כך הרבה אנשים, אבל תמיד אנחנו שמחים להפגיש את הקהילה. נפגשתי עם הרבה חבר'ה ממכם שעוברים בדרך לנכסים שלהם בניו יורק. תמיד אני שמח להיפגש, יושבים לאכול משהו, לשתות. אז תחנת מעבר נוחה שזה בניו יורק. וזהו, ועכשיו אני ממש רוצה להודות לכל אחד ואחת ממכם באופן אישי.
אוקיי, אז היה לנו את נאור פליקר. יש פה הרבה גמדים, הרבה ענקים. אני מצפה לראות שבמיטאפ הבא יבואו יותר גמדים. היו לנו פה 60-70 אחוז של יזמים. ענקים זה כאלה שכבר רכשו נכס, כמו שאתם יודעים. אבל גמדים, לא לפחוד. יש פה הרבה מאוד חבר'ה שרוצים לעזור לכם. רוב הפורום שלנו מורכב מגמדים. יש 1,600 איש, חצינו את ה-1,600 לפני יומיים. מספר היזמים, כמו שאתם יודעים, אזור ה-50, 100, מספר הענקים, כמה מאות, אבל רוב האנשים זה חבר'ה שרוצים לבוא ולהיכנס לתחום ולהתחיל ליצור. אז יאללה חבר'ה, זה המקום בשבילכם. תבואו למיטאפ ותוכלו לפגוש חבר'ה שכבר עשו, תוכלו לקבל ייעוץ בחינם. אנחנו מגרילים שני גמדים שעולים ומקבלים ייעוץ בחינם מאנשים שעשו כל כך הרבה, והייעוץ הזה גם הולך אחר כך. יש לכם אחר כך גם שעה ייעוץ אחרי המיטאפ, שאתם יכולים את אותו יזם לשבת איתו ואולי גם תעבדו ביחד. אז אני רוצה להודות ממש לכל אחד ממכם. אני אגיד את השמות של האנשים שבאו ותראו את זה תודה אישית ממני על זה שהגעתם. זה נאור פליקר וחבי גבאי, תמי רוזן, רענן סוקולוב, רחל וייסמן, מלכה נרי, דניאל דהן, יעל מגריל, אייל דהן, טל לקסר, שי חג'אג', נדב בנודיץ, דודי ארדות, אמיר בן בסט, נדיה מיכאלוב, גלעד ברימר, יואב בנטל, ליאור סלים, אפי דניאלי, כמובן שהיה יזם שלנו, אור קיצ'ין שהייתה יזמית שלנו. אז מכל אלה שאמרתי עד עכשיו, רובם היו גמדים, חלק ענקים, לפחות לפי הכרטיס שקנו. ענק מוטי קאץ, גמד סגית טרייבל, עוד גמד, גמדה סגית איבגי, גמד רונן נהאוז, אני מצטער אם זה טעות, אם קניתם כרטיס של מישהו אחר, אז אין לי שליטה על הקטע הזה. גל כהן גמד, אלכס לזרוביץ' גמד, ירון גולדנברג, שתי כרטיסים ענקים, מלכה משה גמד. אז כל היזמים מבחינתכם, יש פה גמדים שאתם יכולים לעזור להם. שי פניאל גמד, אריאל פרנק ענק, דובי ורד ענק, נועם ארז גמד, גיאורא שלמה מוזס ענק, אודי טיזן גמד, ענת סגל ענקית, וגם השתתפה, נתן מנדלבאום ענק, דסי לייבל כמובן ענקים, עם בעלה ניר לייבל והבייבי, אורית פויר גמדה, עמי טורג'מן כמובן ענק, נטה וולף, גמדה, אייל פז, ענק, עידן שקדי, ענק, בנימין פז, ענק, אלברט חדד, ענק, ענק, יונתן ענפי, השותף, הדר יוספוביץ', גמדה, ירון גולדנברג, ענק, גור פורט, גל קרמר, רבקה חסון, שי בר, ענק, ענק שלנו, דורון אטלס, השותף שלו, משתתפים יפה מאוד בפורום, אנחנו אוהבים לפרגן, תשתתפו, נפרגן לכם. יאיר טריבלסקי, נועם הרציג, קנטור ניר, צפריר אלמוג, יובל קרמר, אני רוצה להודות לקורן הצלם שלנו, עשה עבודה מצוינת, כמובן, לגדול מכולם, עידו נוימן, רואה חשבון, מתכנן פיננסי, אם אתם רוצים להצליח בחיים, תפנו לעידו, לתכנן לכם את כל הנושא של הפיננסים בחיים וגם ראיית חשבון. אל תשכחו את המספר אחד. בואו נראה שלא שכחתי אף אחד, שלא יהרגו אותי. מנקים, עוזרי בניין, מיינטננס של החדר, פקחי משטרה, אני מקווה שלא עשו לכם צרות. אז מיטאפ הבא, מרץ, יהיה בניו יורק. ואחרי זה אני מחפש עכשיו כרטיסים לישראל, מקווה שאפריל או מאי, ויש מצב שהמיטאפ הבא בישראל, אני כבר אהיה.
ואז יהיה פחות בעיות טכניות לחבר אותי. אז יאללה חברים, שיהיה לכם לילה טוב, כל הכבוד שבאתם, שמח להיות איתכם, תודה לכולם, תודה לעידו, לקורן, לכל המרצים שלנו, לגמדים, לענקים, לילה טוב.